מי נהרג במבצע אנטבה? אז אני יכול להגיד בוודאות ש-70% מהאנשים יגידו לך יוני נתניהו ודורה בלוך אולי. אבל ז'אן-ז'אק מימוני, או פסקו כהן, או אידה בורוביץ'. אמר לי, עמוס, תראה, במידה והפעולה תיכשל, אני אגיש מכתב התפטרות מהממשלה. הייתי מאוד מופתע, ושאלתי אותו, מה יקנה המידה על החלטה אם זה נכשל או הצליח? הוא אז אמר, אם יהיו לפחות 25 הרוגים, אני אראה שהמבצע נכשל. אנטבה זה מבצע יוצא מן הכלל. למרות שדוד שלי נהרג שם, אני יכול להגיד לך שזה, אם תחשוב על זה, זה נס. אנטבה היה בו משהו מרגש. אתה לא יצאת לנקמה, אלא פשוט לחלץ אנשים. ישראל פתאום נראתה כזאת שיכולה לעשות ניסים וכל דבר. עכשיו, אנחנו יודעים את האמת, אנחנו לא במקצוע של ניסים. זו הייתה שמחה גדולה שהצליחו לשחרר אותן. אז כולם היו באופוריה, איך צהל עשה את זה, והצליחו לחלץ את בני הערובה. ובאמת הייתה תחושה כזאת שאת אבא שלי שכחו, ואת ז'אן-ז'אק מימוני שכחו. סבא שלי תמיד טען ש... אף פעם לא ידע בדיוק מה קרה שם. שמעתי יריות, הסתובבתי, וראיתי בן ערובה שוכב הרוג ליד המחבל שאני פגעתי בו. התרגולת שלנו הייתה שכל מי שקם, והוא נחשד אפילו כמחבל, אנחנו נפגע בו, ואני יודע שזה משהו מאוד כואב, אבל אם אני הייתי רואה אותו, גם אני הייתי רואה בו. הנה. ז'אן-ז'אק ישחק מימוני. זה הדוד שלי.